גיהנום שתבין, זה לטובת האדם, בשביל להרחיקו. ואני אסביר לך איך הכוונה של הקדוש ברוך הוא. לעולם הזה יש שני פתחים. יש פתח אחד שמוביל לגן עדן, יש פתח שני מוביל לגיהנום. הקדוש ברוך הוא עשה את הגיהנום כל כך קשה, שלא יהיה בר דעת שירצה להיכנס לשם. אם תהיה לך אפשרות לצאת בשני הפתחים, באיזה תמחר? בשביל גן עדן. ואתה רואה, יש אנשים שבוחרים גם בשביל הגיהנום.